עכשיו עוד מעט 8:30, כן, לא מוקדם. אני אתחיל על הבוקר במבשלים עם מיכל, כי האחיות שלי, יעל וענבל, הולכות להגיע, ובא לי להכין לכבודן, לאפות יותר נכון, עוגת תפוחים. אני עייפה. הלכתי לישון מה זה מאוחר באיזה 2 בלילה, לא ללמוד ממני. תשנו מוקדם. אני פשוט לא מצליחה ללכת לישון מוקדם. ניסיתי, לא הלך לי. אני יודעת שהרבה מכם תלמידים, ועכשיו יש לכם חופש גדול. אז תכתבו לי בתגובות באיזה שעה אתם קמים בחופש הגדול. מוקדם, מאוחר. אני כשהייתי ילדה בחופש, תמיד הייתי קמה מה זה מאוחר. אני לא יודעת איך פעם בתור ילדה הצלחתי לישון עד 11 בצהריים. היום אני לא מסוגלת. הגוף שלי פיזית לא מצליח לישון כזה מאוחר. וואי, והחופש עוד מעט נגמר. טוב, לא בא לי לבאס אתכם. אז נכון, יש את בואו לאכול איתי. אז במקרה הזה, בואו לאפות איתי. בייקין וויד מיכל. לא יודעת מאיפה האנרגיות. עדיין לא שתיתי את הקפה של הבוקר, אבל שתיתי מים. לפני הכל, כשאתם קמים בבוקר, יותר חשוב לשתות כוס של מים פושרים, ורק אז לשתות את כל מה שאתם רוצים. נראה לי אני יודעת מאיפה האנרגיות. כי ממש חיכיתי לצלם את הוולוג הזה, אז אני כולי כזה, וואו, סוף סוף. כי האמת שלא יצא לי להכין אף פעם עוגת תפוחים. אז אנחנו צריכים, אם אתם גם רוצים להכין, 4 תפוחים, 4 ביצים, סוכר לבן, קינמון, אבקת אפייה, קמח לבן, סוכר חום דמררה דמררה אנה ערף, ושמן. מצאתי מתכון מעולה ביוטיוב של ניקי בניקי בי. זאת עוגת תפוחים בחושה, היא גם פרווה, שזה מעולה. טוב, בוא נתחיל. את 4 הביצים שלי אני אשבור לתוך הקערה, אופלך. כמובן לוודא שהכל תקין בביצה, שאין לנו בעיות. בעיקרון רצוי קודם לשבור את זה לתוך כוס כדי לבדוק, ככה אתם יודעים שאין שום דבר בביצה, אבל אני בודקת את זה ככה, אני גם רואה שהכל תקין. המזל שאין לנו מצרכים אחרים כרגע חוץ מביצים. הופה. אז עכשיו אני צריכה להוסיף סוכר לבן, ואני צריכה להיות מדויקת. אז הבאתי את המשקל החמוד שלי. בוא נשים את זה מעל. נאפס. אני צריכה או כוס ורבע של סוכר. אני מתארת לעצמי שזה הכוס הזאת החד פעמית. אין לי, אז אני פשוט אשים 250 גרם של סוכר. אני רוצה להיות מדויקת על הקסקס. איזה מלא סוכר! זהו! Thank you next! ועכשיו צריך לערבב! בואו נערבב את הבוקר הזה, הבוקר הזה, אני מערבבת! כשהתערובת נראית אחידה, אז את יודעת שזה מוכן. בקיצור, אש על הגולש. אני ממש רוצה ללכת לבואו לאכול איתי. כאילו, אני חושבת שאני לא אהיה רעה בזה. כאילו, אני לא חושבת שאני אנצח, אני אגיד לכם את האמת, כי בטח אנשים יבשלו יותר טוב ממני, אבל אני בהחלט חושבת שאני יכולה להגיע למקום שני, שלישי. מה אתם אומרים? מתאים לי ללכת לשם? זה השלב הקל. כאילו, עד עכשיו הכל היה קל. אני פשוט צריכה לקלף את כל התפוחים שלי. בעצם זה השלב המעצבן, כי אני שונאת לקלף. לפני כן, כמובן, לשטוף אותם. רצוי שהתפוחים יהיו גדולים. אוף, למה צריך לקלף את הקליפה? אני אוהבת את הקליפה, אבל יכול להיות שזה לא יצא טוב כאילו עם קליפה. אני לא יודעת, אני לא מבינה בזה. אני עושה מה שרשום בהוראות. אתם האנשים האלה שכשאתם אוכלים תפוח, אתם מקלפים אותו לפני? או שאתם דווקא מהאנשים האלה שאוהבים לאכול את הקליפה, כמוני. גם תמיד כשאני מקלפת אני מפחדת להיפצע, בטעות לקלף לעצמי את האצבע. אמא, או! לא, אוי, לא. נשטוף את זה. בעיקרון ראיתי שתמיד בעוגות תפוחים הם משתמשים בתפוחים ירוקים, ואני, כמו שאתם רואים, משתמשת באדומים. אולי כי תפוחים אדומים יותר מתוקים? אני יותר אוהבת תפוח אדום, אבל כאילו לא אכפת לי גם לאכול תפוח ירוק. זה הזמן שאנחנו בעצם חותכים את התפוחים. הבעיה שבפנים יש חרצנים, אז בואו נעשה את זה יפה. גרעינים,
אמרתי חרצנים? Same same new name. סתם, אני יודעת שזה לא אותו דבר. או שזה כן, בוא נעשה גוגל. תמיד שאני לא יודעת משהו, גוגל. אוקיי, זה לא אותו דבר. וואי, אני מה זה מתפתה לא לאכול עכשיו תפוח. עדיין לא אכלתי כלום, אבל בא לי שהדבר הראשון שאני אכניס לפה היום, זה תהיה העוגה הזאת, כי ממש עשיתי לעצמי דודה. אחרי שאהבתי את כל האמצע של התפוח, אז אני צריכה לחתוך אותם לממש חתיכות קטנות, כאילו לא בטירוף, הגזמתי, שכן ירגישו את התפוח, שיהיה באמצע. כערה נפרדת, אני שמה את התפוחים שחתכתי. בדרך כלל שאני מבשלת, אני אוהבת לשים מוזיקה ברקע, אז זה קצת מבאס אותי שעכשיו אני לא יכולה לשים מוזיקה, כי א', קופי רייט, וב', זה יפריע לוולוג. סיימתי. עכשיו אני צריכה לשים לכאן שתי כפות של סוכר חום בעיר. הן צריכות להיות גדושות. כמה סוכר יש במתכון? A lot of sugar. ולערבב. הרבבתי מספיק. עכשיו אני צריכה להוסיף את התפוחים לתוך הקערה הזאת עם התערובת. יש לי כאן את הכוס מדידה שלי, בערך כזה עד לכאן 180 מיל של שמן, או פשוט תשימו 3/4 כוס של שמן. עכשיו אני צריכה כפית גדושה של אבקת קינמון. נראה לי זה מספיק, אני אפזר מסביב על הכל. ואני מחזירה את המשקל שלי ומאפסת אותו. אני צריכה עכשיו שתי כוסות של קמח לבן. ואני הולכת לנפות את הקמח. אז אני צריכה לשים 280 גרם של קמח. שלג. And it's like snow at the beach. Weird but beep. Beautiful. מי שמכיר את השיר יודע מה היא אומרת. אני פשוט מצנזרת. הופה, סיימנו. שתי כפיות אבקת אפייה. אחת. אוקיי. בעצם זה כל השקית. לערבב הכל ביחד. ואחרי שבחשתי לזה את החיים, סיימתי בעיקרון, אני צריכה רק להעביר את זה לתבנית כזאת עגולה. תשימו לב שהעיסה צריכה להיות כזאת צמיחה. אני אקח מברשת ואני אשמן את התבנית קצת, לא יותר מדי, על הכל וגם על הדפנות. ולא בא לנו שזה ידבק לתבנית שלנו. ואני אכניס את התערובת לתבנית. לא מבזבזת אף חומר, עם הלקקן, עוברת על הכל. אני אעשה ככה. עכשיו אני אכניס את זה לטוסטר אובן שלי ל-180 מעלות, למשך 45 דקות. או שפשוט עד שהעוגה שלנו תהיה יציבה וזהובה. מוש מוש! בינתיים אני אנקה את כל הבלגן שעשיתי כאן. והן צריכות להגיע עוד שעה. וואו, יש לי זמן. עד שהן יגיעו זה כבר יהיה כזה טרי ומוכן. Later. זה סיים, אמא, לאיזה ריח טוב. וואו, זה תפח, מה זה יפה. אני אקח קיסם, אני אבדוק שזה באמת מוכן. אם זה יבש, זה אומר שזה מוכן. ולהוציא. וואו, יצא יבש. טוב, זה מוכן. אז אני אתן לעוגה להפשיר קצת בחוץ. השכבה של למעלה נראית קצת שרופה, אבל נראה לי הבפנים סבבה. הכנתי אבקת סוכר, ועם המלפא הזה אני אפזר טיפה. אופסי, יצא לי הרבה, לא נורא. אני מקווה שזה לא יהיה מתוק מדי. וואו! וואלה! והעוגה מוכנה! So this is a love. זמן לחצות את העוגה! רכה. כן. יואו, איזה יפה זה. ולא מוכן כל כך.
נכון. יואו, אני בהלם, איזה בסה. לא, זה לא מוכן. נחזיר את זה לטוסטר אובן. הייתי צריכה לשים קיסם גם באמצע. אני אחזיר את זה לטוסטר אובן 15 דקות ל-180 מעלות. Moments later. וואי וואי, זה נראה שהעוגה קצת נשרפה, אבל זה נראה לי תקין הבפנים. ככה זה נראה מבפנים. זה לא כזה פוטוגני, אבל זה לגמרי נראה אכיל. לא אישי, יש לזה ריח טוב. טוב, השכבה למעלה שרופה מאוד. מתוק, אבל לא מדי. כן, הייתי מורידה, אבל סוכר. קצת טעים, אני אוהב. וואלה, ממליצה לכם לנסות. גם מרגישים את הקינמון ביחד עם התפוח, זה משתלב ממש טוב. כן, תפוח עם קינמון זה תמיד טוב. וזה רך כזה. Later. תראו מי הגיעו לבקר. היי גרלס. היי באר. אז ענבל החליטה שהיא לא רוצה לטעום את יצירת האומנות שלי. היא נראית מעולה אגב. אבל יעל תטעם. הרלתי אותה והיא לא יודעת. מה? זה לא טעים? צחקתי. לא, עכשיו את האמת. זה טעים או לא? כן, ואני לא אוהבת תאורי התפוחים, אבל זה טעים. יש בזה הרבה קינמון, אני אוהבת. אני שאלתי בקבוצה של האחיות, יש לנו קבוצת וואטסאפ, קוראים לה האחיות מצוב. אתן אוהבות עוגת תפוחים, וענבל רושמת לי, סבבי. אז אמרתי, טוב, סבבה. מפה לשם, יעל אומרת לי, אני לא אוהבת. אני לא אוהבת עוגות שיש בהן חתיכות פרי. אני לא אוכלת כי הכרחת אותי ממש. יש! 2 hours later. הן עכשיו גונבות לי מדבקות. אומייגאד, סיוון. היא דומה לו, נכון? יכול שהיא דומה לו. יאה, מתוק. אומייגאד. את וסיוון. לא, אני לא רוצה אותו. פיפי. נכון. פניני דוג. אוקיי, אז זה רק סיוון. מעניין מי מכן תיקח יותר מדבקות. חד משמעית לי סיוון. זאת יעל. זה פתח לסעדי. זה לסיוון, אבל... גם זה סיוון. פשוט הייתי לוקחת את כל המדבקות. בואי, גם זה סיוון. זה אני. העליתי לשורט סרטון שהן הזמינו כל מיני דברים בשיעין, אז אם אתם רוצים לראות מה הן הזמינו, אז לכו לשורט. לכו לשורט. תרשמו לערוץ, תפעילו פעמון. תעשו לייק. נכון. סרטון. יפה, איך שכחתי. אם הגעתם עד לכאן, תגיבו. חתול עם גזר. פיפי. Later. אני עכשיו סיימתי אימון, האחיות שלי כבר הגיעו הביתה. Much later. אוקיי, אני רעננה ומוכנה לארוחת ערב, אבל לפני כן, השעה כמעט 7 ואני די עייפה. אני ממש אוהבת לאחרונה לשים מסכות מתחת לעיניים, שזה עם ריר של חלזונות. זה פשוט גורם לי להיות יותר ערנית ורעננה עוד יותר. עם הספולי אני אקח... וואלה, הופה, שמה את זה ככה, וזה פשוט נדבק. וצד שני, I'm fresh, I'm good. נע ודיר, ויחד זה נדיר. וואו, זה עושה לי גלו. ניקיטה הלך לעבודה, והאמת שאין כל כך אוכל במקרר, צריך לעשות קניות. אל תשפטו אותי, אבל הזמנתי מקדונלדס. כן, מותר לי. הייתי ממש רעבה ולא היה לי כוח עכשיו ללכת לסופר. בתיאבון לי. אני רואה בטלוויזיה, בואו לאכול איתי. לאחרונה אני מכורה לסדרה הזאת, שתבינו ששנים קודמות לא הייתי רואה את זה. אגב, זאת הארוחה הקבועה שלי. צ'יפס, ביג מק ונאגטס עם רוטב חרדל, ומה שישאר אני אביא לניקיטה כשהוא יחזור. אם תרצו שאני אעשה לכם מוקבנג של מקדונלדס מתישהו, לא פרסומת, לא כלום, תכתבו לי. אם בא לכם לראות עוד תכנים, אז בואו לאינסטגרם ולטיק טוק, תעקבו. ושיהיה לכם יום נפלא, ואל תשכחו לחייך. ביי יוש!